ביצוע ניקוי של הדאטה שלנו ותיקון שלו כפעולות מקדימות להכנה שלו לפני החקר של הדאטה שלנו ופיתוח מודלי חיזוי בהמשך, הינו שלב הכרחי. בסרטון הקצר הבא אני אשמח להראות לכם איך אפשר להתגבר על האתגרים שתמונים בשלב של ניקוי הדאטה שלנו על ידי אפליקציה אינטראקטיבית חדשה שמטלאב מציע. האתגר העיקרי בעבודה עם הדאטה הראשוני הוא שמאוד קשה לנו להתחיל את העבודה איתו, גם מבחינת הגישה אליו, שבדרך כלל מנוהל דרך ספרדשיטס שונים או קבצי טקסט עמוסים שקשה לנו מאוד להבין אותם ולייבא אותם, גם מבחינת התמודדות עם סוגי דאטה רבים מעורבבים שנמצאים בדאטה שלנו, וגם מבחינת האיכות של הדאטה בכללי, להבין מה הדאטה הזה בכלל מתאר. קשה לנו להבין מה אנחנו רואים כשהדאטה עמוס, יש לו הרבה רעש, נקודות חריגות, דאטה חסר, קבצי דגימה שונים, סוגי פורמטים שונים, ובטח כשמדובר בהתמודדות עם ביג דאטה ועוד ועוד. במטלאב אנחנו מנסים כמה שיותר להקל ולתת מענה לקשיים האלה כשאנחנו נתקלים בהם, והפכנו את זה לקל ופשוט יותר לטעון ולייבא את הדאטה, בין אם בצורה פרוגרמטית לידי קידוד או בין אם בצורה אינטראקטיבית, כמה שיותר ממשקים נוחים למשתמש. ניתן לדאוג לעבודה של ניקוי הדאטה שלנו בצורה פרוגרמטית על ידי כתיבת קוד ובאמצעות פונקציות מטלביות ידועות שמיועדות למשימות של pre-processing. פונקציות כמו מילוי ערכים חסרים, התמודדות עם חריגים, ביצוע סינכרון בין דגימות שונות, ביצוע החלקה של דאטה רועש, נרמול הדאטה וכן הלאה וכן הלאה. אז נוכל להשתמש בפונקציות האלה באופן תכנותי אם אנחנו מעדיפים, או שאנחנו יכולים להשתמש באותן פונקציות פשוט דרך ה-Editor Live Tasks. למי שלא מכיר, ה-Live Tasks שלנו הם בעצם אפליקציות. אפליקציות שונות שכל אחת יש להן משימה אחרת שהן צריכה לבצע, והאפליקציות האלה ממש משובצות בתוך הקוד שלנו, ואיתן אפשר לבצע פעולות שונות, בין היתר להכנת הדאטה הראשוני, מה שזה אומר אפשר לחקור, לכוון את הפרמטרים השונים, ממש תוך כדי מבט על תצוגה מקדימה על התוצאות של הפרי-פרוססינג שלנו, ואותם אפליקציות שהן משובצות בתוך הקוד שלנו לגמרי שקופות. כלומר, אנחנו נוכל לראות גם את הקוד שעומד מאחורי ה-UI בכל שלב בפיתוח שלנו. בגרסת 22A יצא גם אפליקציה חדשה שקוראים לה Data Cleaner App, והיא עושה בדיוק גם את כל הפעולות האלה שאנחנו מתארים כאן לניקוי הדאטה שלנו, רק שהיא עושה את זה באופן אינטראקטיבי נטו, רק קליקים על העכבר. וכל העבודה הזאת ממש ממש תלויה בנו, איך אנחנו מעדיפים לעבוד, איך אנחנו מנקים את הדאטה שלנו, בעצם תלוי בכמה אנחנו מכירים את הדאטה שלנו, כמה אנחנו מרגישים איתו בנוח. כשאנחנו מאוד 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 מכירים את הדאטה ומאוד מרגישים איתו בנוח, אולי כן עדיף לעבוד עם פונקציות ועבודה פרוגרמטית, אבל שאולי קצת פחות וכן יעזור לנו ויזואלית להרגיש ולראות ולחוש את הדאטה, אולי כן עדיף לעבוד דווקא בצורה אינטראקטיבית ולקבל יותר תחושה קודם, לפני שאנחנו רוצים יותר שליטה על הקוד שלנו. ממבט קצר על האפליקציה, תוכלו לראות את היכולות שלה. זו אפליקציה של הדאטה קלינר, מספקת לנו כלי נוח לעבודה עם דאטה שהוא מורכב. בשלב ההתחלתי ניקח את הדאטה שבידינו, אותו אנחנו רוצים לנקות, או לחפש אנומליות, לחפש דאטה חסר, לחפש אאוטליירים כצעד מקדים לפני ההמשך של המחקר שלו, או בניית מודלי ניבוי שונים, ונוכל לעשות את זה באמצעות הכלי הנוח הזה. אז לאחר הגיבור של הדאטה לאפליקציה נוכל לראות בשלושה היבטים עיקריים את הדאטה שלנו ואת העסקים עליו. יש לנו טאב ויזואליזציה שאפשר לראות עבור כל אחד מהמשתנים בדאטה סטטיסטיקות שונות שמתארות אותו. יש לנו טאב של דאטה, שם אפשר לראות את הדאטה סט המקורי שלנו, וטאב של סאמרי, שם אפשר לקבל סיכום על כל הדאטה סט שלנו. הטאב הזה של הסאמרי יכול לעזור לנו בעצם למצוא למשל עמודות שהן לא הגיוניות, עמודות שלא תורמות מידע רלוונטי נוסף על הקשר בין המשתנים, מה שיכול להעיד לנו על דאטה שצריך לטפל בו או לשנות אותו בהתאם. מעבר לויזואליזציה של הדאטה אפשר גם לבצע את הפעולות המקדימות כאמור, פעולות כמו מיון לפי המשתנים, עריכה של משתנים, מחיקת המשתנים שלנו, בין אם זה ריטיימינג של דאטה, סטאקינג ואנסטאקינג של משתנים, ניקוי דאטה חסר, טיפול במיסינג ווליוז, ניקוי של אאוטליירים, החלקת הדאטה, נרמול הדאטה,
כסט פעולות שבא זו אחר זו, וכמובן שאנחנו יכולים לשנות את הסדר של הפעולות, וגם להבין שמדובר על תהליך איטרטיבי, כן? אז ייתכן ונצטרך לשנות את הסדר של השלבים, או לשנות פרמטרים שונים בפעולות השונות של ניקוי הדאטה. אז האפליקציה הזאת מקנה לנו בפשטות צורה ממש יעילה לערוך ולשנות את כל סדר הפעולות והפרמטרים של כל אחת מהפעולות, מה שמאפשר לנו לראות את התהליך האיטרטיבי שאנחנו מנהלים בצורה נוחה, פשוטה, שאפשר לחזור על הפעולות שלנו אחורה וקדימה, להסתכל היסטורית מה עשינו ולתקן בהתאם. כשהדאטה שלנו מוכן, נוכל לייצא אותו וגם את כל שלבי הניקוי שבנינו באפליקציה, בין אם זה כסקריפט או כפונקציה בקוד מטלאב שהוא שקול לגמרי לכל הקליקים שביצענו בעכבר, כדי שנוכל להפעיל את אותם סט פעולות על דאטה דומה בעתיד. אם תרצו לשמוע עוד על איך אנחנו מטפלים בדאטה ופעולות הפרי-פרוססינג שאנחנו מציעים באמצעות מטלאב, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר ונוכל להעמיק ולעזור לכם בהתאם לצרכים שלכם.